היום אנחנו נלמד, אני רוצה היום לשכנע אתכם בדבר אחד. לשכנע אתכם דבר אחד שהוא בעצם כמה, שורש אחד עם כמה ענפים. ובעזרת השם, השם ייתן לי את החוכמה, בינה ודעת להצליח לשכנע אתכם. אני רוצה לשכנע אתכם במודע ובתת מודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. שבורא עולם אוהב אותך. אין לך מה לדאוג ממי. אתה בלחץ צעת. היום החיים שלנו, לצערי הרב, מלאים בסטרס, מלאים בלחצים, מה יהיה, מה לא יהיה, אני אתחתן, לא אתחתן, אני אצליח, לא אצליח, אני אצא מהחרדות, לא אצא מהחרדות, יצא מהבלבלות, לא יצא מהבלבלות, כל אחד והקשיים שלו. יש קשיים לכולנו. יש נקודת מוצא אחת, אני אגיד לכם, אני שנים רבות חייתי בפחד שהקדוש ברוך הוא מחפש אותי. ככה לימדו אותי, בטעות כמובן, שהקדוש ברוך הוא מחפש להעניש אותי. כלומר, נפלתי, עשיתי עבירה חס ושלום, עשיתי טעות, הקדוש ברוך הוא מחפש אותי. זה הייתה הלך המחשבה שלי. זו הייתה המחשבה שלי, שהקדוש ברוך הוא חס ושלום רוצה, מה שנקרא, לתפוס אותי בפינה, להעניש אותי על כל מיני דברים. בגלל זה הייתי בחרדות שנים רבות. ביום ששיניתי פאזה, והבנתי שמי שברא אותי, שמי שמחיה אותי, שמי שנותן לי חיים, בעצם אוהב אותי אהבה גמורה, וכל מה שהוא עושה איתי בחיים זה לטובתי, וזה הנקודה, מאוד חשוב שנדע את זה היום. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתך בחיים זה לטובתך, כמו שאמר רבי עקיבא, לעולם ירגיל אדם עצמו לומר, כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. כלומר, יש משהו שאני עושה, אם אני עושה משהו, לא תמיד זה טוב. אני יכול לנסות לפתוח משהו ולהצליח ולנסות לעבוד באיזושהי צורה, באיזשהו מקום, באיזשהו דבר, וזה לא יהיה לטובתי, זה יהיה חס ושלום לרעתי. אבל כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. כל מה שהשם עושה איתך בעולם, לטובתך הוא עושה. וזו נקודה חשובה, קודם כל, לקחת את החיים בקלות. לקחת את הקשיים בחיים, את המאמורות שיש לנו בחיים, את הניסיונות שיש לנו בחיים, לקחת את זה בקלות. כי אם אתה חושב שרע לך בחיים, יש אנשים שאני לא מצליח לעזור להם. יש אנשים שבאים אליי, ואני מבקש מכם, אל תהיו מאותם אנשים. הם רואים הכל שלילי. אני לא מצליח בכסף, לא מצליח באישה, לא מצליח בילדים, לא מצליח בבריאות, לא מצליח בפרנסה. ואני אומר לו, אחי יקר שלי, הכל בסדר, יש לך הרבה דברים טובים. לא, לא הולך לי בחיים. הוא לא מבין שהוא בעצם גוזר על עצמו חיים רעים. הוא לא רואה טוב, הוא רואה רק רע. אני רוצה היום, וזו הסגולה הגדולה ביותר, להיפטר מצרות. היום זה ט"ו באב. ט"ו באב זה היום, לא היו ימים טובים לישראל יותר מט"ו באב ויום הכיפורים. לכל הרווקים והרווקות, היום זה יום מסוגל לזיווגים הגונים. להתפלל לבורא עולם שייתן לכם את הזיווג הגון לכם משורש נשמתכם. אבל אני מבקש מכם בקשה. בבקשה, תקשיבו לי, בבקשה תקשיבו לי. זה לא יפה שאני מבקש שאני תקשיבו לי, אבל אני לא מבקש את זה בשבילי. אני לא מבקש את זה בשבילי. אני מבקש את זה בשבילכם. אני רוצה לראות בחתונה שלכם. אני רוצה לראות אתכם מקימים בתים נאמנים בישראל על הצד הכי טוב שבעולם. אתה יודע, בית נאמן, השתבח שמולד, היום שלום בית זה בגדר נס. לצערנו הרב, אתה יודע, כל כך הרבה ניסיונות של שלום בית, כל כך הרבה מריבות, כל כך הרבה בעיות, שאתה רואה זוג שמסתדר בינו לבין אשתו, שיש שלום בינו לבין אשתו, אתה אומר, השתבח שמך בורא עולם, איזה חסד שנתת עליהם. אני רוצה שיהיה לכם זוגיות טובה, וזה לילה גדול מאוד לישועות, של בעל צדיק ירא שמיים, שיעשה לכם טוב בחיים שלכם. אתם רוצים את זה? אני בטוח שאתם רוצות את זה. אני בטוח שאתם רוצים את זה. אני מבקש מכם דבר אחד. אל תפקפקו באבא, תקבלו באהבה את זה שלא התחתנתם עד היום. זה קשה. אל תתלונני. תקבלי את זה באהבה. אני כשביום שהבנתי שהחרדות הן לטובתי, יצאתי מהחרדות. הגמרא אומרת, שמה די איסורי קבולה. תקשיבו טוב, אחים יקרים שלי. יש לך פקק, הייתי תקוע בפקק, הייתי עכשיו בבית החולים שיבא. נתתי שיעור שם לחבר'ה צעירים. יש להם חבר שמסכן טבע בבריכה, וביקשו ממני להגיע, הגעתי, נתתי שיעור, היו שם חבר'ה צדיקים ומתוקים. היה פקק נורא והיום בדרך, ברוך השם שהגעתי בזמן. אתה רוצה שהפקק יעבור?
תגיד את המילה, את המשפט, גם זו לטובה. גם זו לטובה. כי השם יתברך אוהב אותך ועושה הכל לטובתך. אם אתה תרגיל את עצמך במשפט הזה, השכם והערב, אם את תתרגלי לומר את זה, לפעמים את חיה אצל ההורים ולא נוח לך, את חיה בעבודה לא כל כך טובה, או במקומות לא כל כך בריאים שאת לא רוצה להיות שם, תגידי את המשפט, גם זו לטובה. מה זה גם זו לטובה? במשפט גם זו לטובה, יש פה כמה תובנות חשובות שאני מבקש מכם. אני אמרתי לכם כמה פעמים, לא בוגדים בחברים. לא בוגדים בחברים. יאיר היקר, נכון מותק שלי? אתה יודע את זה. זה בגנטיקה שלך. לא בוגדים בחברים. אתה יודע מה זה לא בוגדים בחברים? אם ראית אותי באיזשהו מקום שנראה לך מוזר, שאני לא אמור להיות שם, חס ושלום, שזה לא יקרה לעולם, אבל חס ושלום, לא יודע, ראית איזו תמונה שהרב יגאל הלך ליד איזו אישה לא צנועה, חס ושלום. ובתור חבר שלי, אני מצפה ממך שתאהב אותי ותיתן לי קו זכות ותדע שאני באמת, באמת, באמת נקי וטהור. זה חבר אמיתי. חבר, אתה חבר של הקדוש ברוך הוא, אתה חבר אמיתי שלו, ואתה צריך להיות חבר אמיתי שלו. אתה אמור לאהוב אותו אהבת אמת, והוא אמור לאהוב אותך אהבת, כי הוא אוהב אותך אהבת אמת. ואני תמיד מברך את הקהל הקדוש, הקדוש ברוך, שתאהבו את הקדוש ברוך הוא כמו שהוא אוהב אתכם. שתזכי להכיר בתובנה הפשוטה הזאת, כמה אבא שבשמיים אוהב אותך, הוא לא יעזוב אותך לעולם. לעולם הוא לא יעזוב אותך, את לא לבד. תפסיקי להגיד, מר לי, רע לי, קדוש ברוך הוא נתן לך את זה והכל לטובה. כל מה שהשם עושה בעולם זה לטובה. אני אנסה להסביר לכם למה זה לטובה. אני רוצה אבל שגם אתם תראו את החיים הטובים שלכם. אני עובר הרבה מקשיים בחיים שלי. אני הייתי אמור להיות בחופש היום. יש בין הזמנים, 3 שבועות שאני אמור להיות בחופש. ונתתי 2 הרצאות היום. אני עובד קשה, אחי. זה לוקח לי מהנפש. דיברתי עם החתן שלי, אמרתי לו, למה קשה לי? למה אני חייב לנוח? הוא אומר לי, כי אני מדבר מהלב, אתה מדבר מהלב. אני לא נותן הרצאה מה שופך חומר והולך. אני מדבר מהנשמה שלי. אני נותן את כל כולי בהרצאה. אחים יקרים ואהובים שלי, החיים שלי זה... לא, החיים שלי הם לא קלים, אבל הם מאוד יפים. הם מאוד יפים. אתם יודעים למה החיים שלי הם יפים? כי אני בוחר לראות את היופי. אני בוחר לראות, במקום את הקושי שלי שאני נותן שיעור בפניכם עכשיו, אני בוחר לראות את הפנים היפות שלכם, את הפנים המהירות שלכם, את התענוג שיש לי לראות את עם חבית ישראל, זו התמונה הכי יפה בעולם שלכם, שלכם, שאני זוכה לראות את הפנים המתוקות שלכם. אני בעדיף, אני בוחר לראות את הטוב ולהתעלם מהרע. כשאני אומר לכם, אחים יקרים שלי, שבורא עולם לא ירא עליך, לפעמים הוא יתפוס אותך ביד כדי לעצור אותך מלעשות טעויות, לפעמים הוא ייקח לך ממתק, כי הממתק הזה לא טוב לך, לפעמים הוא יעצור אותך, הוא יעצור אותך מלעשות איזושהי פעולה שמאוד רצית לעשות, רצית להתחתן, רצית כך ורצית כך, והקדוש ברוך הוא עוצר אותך ואומר לך, אתה לא תתחתן, אבל זה כמו אבא טוב שמחתל את הילד שלו, שהוא תופס לו את הרגליים ומנקה לו את הלכלוך ומנקה אותו, והוא בוכה, התינוק בוכה. הוא בוכה. אבל זה אמא שמלטפת אותך, נשמה שלי. הדרגה הגבוהה ביותר, זה אבא שמלטף אתכם. זה אבא שמלווה אתכם כל החיים. זה אבא שהחליט שכרגע לא תהיי נשואה, ותשאלי את עצמך, האם אבא רוצה בטובתי או לא רוצה בטובתי? האם אבא שלי רוצה להרע לי חס ושלום? האם אבא שלי רוצה שיהיה לי רע בחיים שלי? ואני אומר לכם, אחים יקרים ומתוקים שלי, אין לכם זכות להתלונן, ואין לכם זכות להרגיש מסכנים, ואין לכם זכות להגיד קשה לי ומר לי. אין לכם. אין לכם. מי שחושב שיש לו את זה, הוא טועה טעות מרה. אני הייתי היום בבית חולים בשיבא, הלכתי לבקר את הנכדה שלי. נולד שם תינוק פג 260 גרם. 260 גרם. הוא נולד עם אחות קטנטנה, שהיא נפטרה והלכה לבית עולמה. והחיים, הרופאים שיהיו בריאים הצילו את החיים של התינוק הזה 260 גרם. אתה יודע מה זה אנשים שבאים? אתה יודע מה זה, שלא תדעו בחיים שלכם, מה זה לידה שקטה? חדר ליד, שתיבדל לחיים טובים וארוכים הבת שלי, חדר לידה. תינוק שנולד בחודש השביעי, תינוק ללא רוח חיים.
אישה חוזרת הביתה אחרי תהליך כל כך כואב וקשה של לידה, לך תנחם אישה כזאת עכשיו. אני פגשתי אותם בבתי החולים וניחמתי אותם, כשאני אומר, אני לא הייתי עומד בניסיון של הגברת הזאת, על מה אנחנו מתלוננים? על מה אנחנו מתלוננים? שקצת קשה לך אצל אבא ואמא? שקצת קשה לך בעבודה? יש אנשים שמקבלים קצבת ביטוח לאומי של 8, 9, 10 אלף שקל, אחי, אבל הם לא יכולים ללכת על הרגליים, אתה ברוך השם בריא וחזק לעבודתו יתברך, על מה אתה מתלונן? על מה אנחנו יכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, רע לי ומר לי? על מה? אין לנו זכות, הפוך. הפוך. כל מה שאתה עושה איתי זה לטובתי, בורא עולם, אני יודע שזה טוב, אני יודע שאתה טוב. אני אוהב אותך אהבת אמת. לא תוכלו לאהוב את הקדוש ברוך הוא אם לא תבינו שהוא אוהב אתכם. אם אתה מפחד שלא יהיה לך פרנסה, אתה לא מכיר באהבה של השם יתברך אליך. אם אתה מפחד שלא תתחתן, אתה לא יודע כמה בורא עולם אוהב אותך. אם את מפחדת, יש לך חשש קטן שקל שבקלים בנפש שלך פנימה, שאת לא תמצאי חתן כמו שאת באמת רוצה, כמו שאת באמת מצפה ומייחלת, את לא מודעת לאהבה האינסופית של הקדוש ברוך הוא אלייך. אותו דבר כשגבר מתחתן, והוא מפחד שאולי יהיה לו שלום בית גרוע. אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני כבר מלווה אותך כל כך הרבה שנים, מה אתה מפחד? אני אוהב אותך. אני אוהב אתכם. אני לא רוצה שיהיה לכם רע בחיים שלכם. אתם שומעים אותי? אם אני לא רוצה שיהיה לכם רע, קודש בריך הוא שאוהב אתכם אלף פעמים יותר ממה שאני אוהב אתכם. נראה לכם שהוא ירצה שיהיה לכם משהו רע? נראה לכם שהקדוש ברוך הוא ירצה שמשהו בחיים שלכם יתנהל בצורה לא נכונה? אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה זה לפעמים יתנהל בצורה לא נכונה? נכון? כן, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לפעמים לוקח אותנו ימינה, לוקח אותנו שמאלה. אבל גם בימינה ובשמאלה, גם זו לטובה. גם זו לטובתך, אחי. ואני הקטן אומר לכם, זה הסגולה הגדולה ביותר בעולם להסיר ממך כל מקטרק בחיים שלך. תיכנע בפני בורא עולם, זה נקרא כנוע אני בפניך. אני רציתי בנים, בורא עולם החליט עד אתה, בעזרת השם יהיה לי, שלא יהיו לי בנים. עכשיו זכיתי ברוך השם בנכד השתבח שמו לעד. בני בנים, יש לי חתנים מתוקים, תלמידי חכמים, בעלי מידות טובות. הם שתי הבנות שלי עכשיו בבית שלי. החתנים שלי אני נהנה מהם, יושב איתם, לומד איתם, מצחק איתם, השתבח והתעלה שמו לעד. אלוקים החליט, אני רציתי בנים, רציתי עשרה, רציתי בנים, רציתי בנים, גם בנות אבל גם בנים. אלוקים לקח אותי ימינה, אמר לי בנות, חמש בנות. אתה נכנע בפני יגאל כהן, אתה נכנע בפני בורא עולם, ואתה אומר, ריבונו של עולם, אתה אמרת לי כך, מקבל. לא מפקפק עליך. מקבל. זה גיבור, זה חבר, זה איש שבאמת, באמת, באמת אוהב את בורא עולם. כשבורא עולם החליט שאתה חס ושלום, תחכה עד גיל מסוים, אני מקווה שלא תצטרכו לחכות יותר, אבל אם חיכית עד היום, ולא התחתנת אח יקר שלי, אם הפרנסה עדיין לא נפתחה לך אח יקר שלי, גברת יקרה, אם חיכית ורצית כבר לצאת מהבית של ההורים, להיות עצמאית והקדוש ברוך הוא החליט אחרת, איך את מראה לקדוש ברוך הוא שאת אוהבת אותו ונכנעת בפניו? כשאת אומרת לו, ריבונו של עולם, אני יודעת שאתה אוהב אותי. אם אני אצליח שכנע אתכם שבורא עולם אוהב אתכם, לא יהיו לכם פחדים בחיים. גם כי אלך בגץ על מוות, לא יירא רע כי אתה עמדי. אומר דוד המלך, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. כמו תינוק שסומך על אבא שלו. כמו תינוק אתה תהיה, כמו תינוק שסומך על אמא שלו. תסתכלו על תינוקות, אמא, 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 תרימי אותי, אמא, אמא. הוא סומך על אמא שלו במאת האחוזים. הוא סומך על אבא שלו במאת האחוזים. אמא לקחה ימינה, הוא נוסע ימינה. אם הייתי יכול לשאול תינוק בדרך לירושלים, איפה אתה? שאל את אמא שלו, איפה את? הוא תגיד לך, בצומת בסומים. אחרי זה על כביש מספר אחד. אחרי זה תגיד לך בכניסה לירושלים. אבל אם תשאל את התינוק, איפה אתה? בידיים של אמא. בצומת מסובים הוא יגיד לך, אני בידיים של אמא. זה לא משנה לו איפה הוא נמצא, הוא תמיד בידיים של אמא. לא משנה איפה אתה נמצא, אחי, אתה תמיד בידיים של אבא. הוא ברא אותך, אחי. הוא מחיה אותך, נשמה תאורה שלי. הוא נותן לך נשיקה כל שנייה ושנייה, הנשמה מפה לפה.
הנשימות שיש לך, אח יקר שלי, הנשימות, אני ראיתי את הנכדה שלי, 2.5 קילו, 2,900, איך שמנשימים אותה, מנשימים אותה בהנשמה, שיהיה לה חמצן. זה שאתה מקבל חמצן, אח יקר שלי, עכשיו, זה אלוקים מנשים אותך בהנשמה מפה לפה, הוא נותן לך חמצן, הוא נותן לך ריאות חזקות לנשום. הוא נותן לך לנשום, אחי. פתח את העיניים, תראה את האהבה של הקדוש ברוך הוא, אל תהיה כפוי טובה. זה מכעיס אותי, סליחה על הביטוי. לא שאני כועס עליכם חס ושלום. מכעיס אותי איך בן אדם עיוור ולא רואה את האהבה של השם יתברך, ותאמינו לי, אני לא ילד שאכלתי דבש בחיים שלי. לא אכלתי דבש בחיים שלי, לא אכלתי. עברתי את המשברים שאני לא מאחל לאף בן אדם בעולם. אף בן אדם בעולם. ואני עומד בפניכם וצועק, ואני יודע שהשם יתברך לקח אותי למקומות הטובים ביותר בעולם בשבילי. קשים, קשים אחי, אבל לטובתי. עוד מעט אני אגיד לכם למה זה לטובתכם. אני רוצה ללמוד איתכם למה זה לטובתכם, אבל דבר אחד אני מבקש מכם. אל תפקפקו על אבא שאוהב אתכם, כי האהבה שלו היא בלתי תלויה בדבר. זה אהבה שלא תלויה בדבר. אני יכול לאהוב אתכם כי אתם מתוקים, כי אתם חמודים, כי אתה נראה טוב, כי אתה באת לשיעור שלי. זה אהבה שתלויה בדבר קצת. אני משתדל לאהוב אהבה שלא תלויה בדבר, אבל יש בזה תערובת של אהבה שתלויה בדבר. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, כי אתה חלק ממנו, תבין, נשמה תאורה שלי, אתה בן של אברהם, יצחק ויעקב. אתה חלק אלוה ממעל. אתה חלק בלדין מבורא עולם, משתבח והתעלה שמו לעד. אין מצב שהוא רוצה להרע לך. אין מצב. בחרת לראות רע, זה בחירה שלך, זה טעות שלך. אתה כל החיים שלך תהיה מריר וכעסן ומתלונן, כי אתה בחרת לראות רע. הייתה לך אפשרות לראות את הטוב. יש לך אפשרות לראות בחיים שלך את הטוב. הילדה שלי, שעברה ניתוחי לב, תסלחי לי תמר, היא בא איתך שומעת אותי והיא כועסת עליי, אבל אני אגיד את זה. הבת שלי הייתה איתי בבית חולים, אנחנו נבקר את התינוק ואת התינוקת שבבית החולים. פגשה שם אישה מסכנה, פגשה אותי שם אישה שרוצים לה שתעשה הפלה בחודש שלישי רביעי, שרוצים שהיא תעשה הפלה, יש לה תפקודי כבד גבוהים, לא יודע בדיוק מה היא אמרה לי שם, לא מבין ברפואה, אבל תכלס, הבאדם ליין, זה שהם רוצים שהיא תעשה הפלה. בוכה, בוכה, בוכה בפניי, הרב, תעזור לי, תעזור לי, תעזור לי, אני נקרא. היא עברה 3-4 הפעלות עד שהיא נקלטה, ברוך השם, בשעה טובה ומוצלחת. היא רוצה ילד, היא רוצה לבייבי. היא רוצה להחזיק תינוק. תראו מה זה. תראו איך הקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. המשכתי, הייתי בבנות שלי. בירכתי אותה מעומק הלב. באמת, מה זה ברכה מעומק הלב? ברכה הכי טובה שאני יכול. מה שאני הקטן יכול לעשות. מעומק נשמתי בירכתי אותה. ואני מקווה שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמולד, יתמלא ברחמים עליה וישלח לה רפואה שלמה. תקשיבו טוב, הבת שלי הלכה מאחריי, קוראים לה תמר חיה. היא שאלה את הבת שלי, את הבת של הרב? אמרה לו כן. את הילדה עם הבעיות בלב, שעברה 3 ניתוחי לב ו5 צנתורים? אמרה לה כן. אומרת לה, הגברת, את לא יודעת כמה חיזקת אותי בחיים שלי. ואני תמיד אמרתי, אני עושה חשבון נפש עם עצמי. אני בן אדם מאוד נוקב עם עצמי. שאלתי את עצמי על הילדה הזו שעברה כל כך הרבה בחיים שלה. היום, אחותה, שהיא ילדה בבית החולים, והתינוקת בבית החולים, כשאני רוצה לחזק אותה, אני אומר לה, תסתכלי מה אחותך עברה, והיא היום בריאה ושלמה, גם הבת שלך תהיה בריאה ושלמה. היא נתנה לי כוח, הילדה המתוקה הזאת, לחזק מאות ואלפי נשים בישראל שעוברות משברים, נשים שנולדו להם ילדים עם מומים, עם קשיים. דרך השיעורים שלי קיבלתי ממנה כוח לחזק בנות ישראל צדיקות אחרות. אין רע יוצא מן השמיים, אחים יקרים שלי. אתם יודעים למה אני צועק את זה בגרון ניחר? אני כואב לי הלב למה אנחנו רואים רע בכלל. בחורה שגרה אצל ההורים שלה, ולא נעים לה אצל ההורים שלה. אני יודע שזה קשה. אני יודע שזה קשה. אני מבקש ממך, תראי את הטוב. יש לך קורת גג. יש לך אוכל על השולחן. יש לך אמא יותר טובה, פחות טובה. אני יודע, יש לפעמים הורים קשים.
ביום שתגידי, טוב לי, טוב לי, תודה רבה, בורא עולם, אני מבטיח לך, הגברה מבטיחה לך, שאת תמצאי את החתן שלך ותקימי בית לתפארת. בית לתפארת. אבל בבקשה, שני דברים, שתי נקודות עיקריות אני רוצה לדבר איתכם היום. אחד, זה שהשם הוא טוב מושלם. טוב מושלם, מלך טוב, לפעמים מטיל מיסים, כדי שהמדינה תתנהל כראוי. לפעמים יש לו שוטרים שצריכים לעשות סדר. לפעמים גם דרך כאב, דרך קושי. אבל הוא מלך מקסים ומלך טוב. וכל מה שבורא עולם עושה איתכם בחיים שלכם זה לטובתכם. אתם יודעים איך אני יודע את זה? כי בורא עולם מעיד, אהבת עולם אהבתיך. אהבתי אתכם, אמר השם. מה זה אהבתי אתכם, אמר השם? בורא עולם מעיד על עצמו. מילה של בורא עולם זו מילה. בורא עולם מעיד על עצמו. שהאהבה שלו לעם ישראל היא אהבה שאין כדוגמתה. אהבת עולם אהבתיך. אהבת עולם, אני אוהב אתכם, אהבת נצח. ואתם יודעים מה אומרת לי האהבה הזאת? האהבה הזו אומרת לי דבר פשוט. האהבה הזו אומרת, השתבח שמו לעד, שבסופו של דבר, בסופו של דבר, אומר לך הקדוש ברוך הוא, שני דברים. אל תפחד מהאהבה, מהעתיד, כי אתה בידיים הכי טובות בעולם. ומי שלא פוחד מהעתיד, אלוקים ייתן לו משאלות ליבו לטובה ולברכה. אני מבטיח לכם שהבוטח בהשם חסד יסובבנו, יהיה לכם חסד כל החיים. מחשבות טובות. מחשבות טובות. פוזיטיב. מחשבות חיוביות. אני אמצא את הזיווג שלי, אני אמצא את הפרנסה שלי, אני אמצא את הילדים שלי. אני אצליח בזה, אני אצליח בזה, אני אצליח בזה. תמיד תחשוב חיובי. הקדוש ברוך הוא בין אנשים חיוביים. פגשתי בחור מיליארדר. אני לא אגיד את השם שלו כמובן. נתתי אצלו שיעור בבית שלו. בן אדם, אני מאוד מאוד, לא מיליונר, אני אמרתי מיליארדר, אני יודע מה שאני אומר. כלומר, דגדגתי במילותיי. לא מיליונים, מיליארדים. דולרים אני מתכוון גם. לא בשקלים. מיליארדי דולרים. יהודי, ואני בוחן אחי, אני בוחן אותו, מסתכל עליו, שומע אותו מדבר, הוא מדבר איתי. זה הטיפ הכי יפה שאני יכול לתת לכם בחיים. הבן אדם לא רואה רע. אין אצלו רע, אין אצלו משברים, יש פתרונות. בן אדם חיובי, בן אדם חיובי, שמסתכל קדימה ואומר, אנחנו נתגבר על כל הבעיות שיש לנו בחיים, אנחנו נפתור אותם, אחי. והבעיות זה לא בעיות, זה שטויות, זה רעשי רקע. כי הקדוש ברוך הוא איתך, אח יקר שלי. הוא לא יעזוב אותך לעולם. הוא לא יעזוב אותך לנצח. כי הוא אוהב אותך אהבת אמת. וכל מה שהוא עושה לך בחיים זה לטובתך. איך אני יכול, אחים יקרים שלי, להגיע לתובנה הפשוטה הזאת? שהשם אוהב אותי. וואי, מה זה כל כך פשוט, אני לא מתבייש בשאלה. תראו אתכם בריאים, משתבח שמו לעד. מחילה מכבודכם, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ודברו. השבוע שעבר היה פה חם, השבוע יותר נעים, יותר קריר. גם זה מתנה מבורא עולם, אחי. גם זה מתנה. שלא יהיה בה, שלא תחשוב שזה בנעים היום, ברוך... לא? קצת יותר. מי שמתלונן, שישמע את השיעור הזה 40 פעם, עונש, 40 פעם לשמוע את השיעור הזה, אין תלונות. תודה רבה. תודה רבה לבורא עולם, משתבח שמו לעד. אכלתם ארוחת ערב. יש לכם שתי עיניים שרואות אותי עכשיו. שיהיו בריאים, תראו, יש פה את הצדיקים האלה. שלא שומעים ובא להם הצדיק הזה ומדבר איתם. אתם מבינים מה אני רוצה להגיד, כן? אני לא אגיד את זה. אתה לא רואה את האהבה של בורא עולם אליך, אחי? אה? לא משנה, תהיה חכם, תבין לבד. אחרי השיעור אני אגיד לך. אחים יקרים ואהובים שלי. לא, אתם לא מעריכים את זה מספיק. יש לי שני נכדים שקיבלתי בלבורי עולם. אחד, עבר את התהליך הרגיל, השנייה שתהיה בריאה עברה סיבור, תסבוכת. חוץ מכבודכם, חוץ מכבודכם. חתכו לה חלק מהמאיים, ויש לה שקית שיוצאת החוצה, ולכן צריך הרבה תפילות, איילה בת יעל. שקית שמוציאים החוצה את כל הלכלוך.
זה שילד בוכה כשהחיתול שלו מלוכלך, צריך לעשות סעודת תודעה בבית, שהכל יוצא כמו שצריך אחרי. מחילה מכבודכם, זה שאתם אוכלים והאוכל מתעכל לכם בגוף כמו שצריך, זה לא אהבה של בורא עולם אליך, אחי? אני גדלתי ילד, אני יודע מה זה עוני. אני יודע מה זה בטן מקרקרת. אשתי שתהיה בריאה, אני אוכל ארוחת ערב מאוד פשוטה. מה שאשתי מכינה אני אוכל. אבל יש לי פינוק אחד. פינוק אחד. יש לי שריטה מזה. אני אוהב ארטיק אחרי הארוחה. סליחה, לא נעים. אשתי קונה לי כל יום, זה 10 ארטיקים, אחרי ארוחת ערב אני אוכל ארטיק ויוצא לשיעורים. בדקתי את עצמי, מה יש לי מארטיקים? אתה יודע מה גיליתי? כשהייתי ילד, חברים שלי היו קונים ארטיקים. ואני הייתי מסתכל עליהם, מלקקים את הארטיקים, ואין לי כסף לקנות ארטיק. יש לי חסך עמוק בתת מודע שלי לארטיקים. כי אני, אם אני רואה אותך עם ארטיק, אני אומר לך, תביא לי אקחי. אני פשוט מאוד, אני רוצה, תבינו, ואני היום, אתה יודע, לפעמים אני עוצר באיזה קיוסק בדרך, אני עוצר בקיוסק, נכנס, אני אומר לו, תן לי את הארטיק הכי יקר שיש לך בחנות. אני מרגיש מיליונר, אחי. אני מרגיש מיליונר. שתבינו, אם את יכולה לקנות ארטיק, אני באמת לא מגזים. יש ילדים, משפחות עניות שלא יכולות לקנות גלידה, שוקובומבו, בובובומבו, שוקובום, שקבם, לא יודע איך קוראים לגלידות האלה. בומבה, יש גלידה בומבה, מגנום. אח יקר שלי, מגנום זה בא להם רק בחלומות. אתה יכול להרשות לעצמך, ואל תזלזלו ב-20 שקל שיש לכם בארנק, נשמה תאורה שלי, כי יש אנשים שאין להם את זה. ה-20 שקל שיש לך בארנק, יאיר היקר, שאתה אומר, יאללה, כולה 20 שקל, בחיים שלך אל תבגוד בבורא עולם ותזלזל במה שהוא נתן לך. אם אתה תגיד תודה על ה-20, אמרתי לך, ילד שיגיד תודה רבה על הסוכריה שהוא קיבל מאבא שלו, אבא שלו יקנה לו אופניים אחרי זה. ילד שלא אמר תודה רבה על הסוכריה לא יקבל אופניים. תגיד תודה רבה, בורא עולם אוהב אותך, אתה לא רואה את האהבה שלך, הוא שמר עליך בדרכים, מכוניות, מסעיות, עברו ליד האוטו שלך ולא קרה לך כלום. טסת במטוסים, עברת ליד כל מיני מחבלים ומשוגעים שיכולים לעשות כל מיני דברים רעים, ואלוקים שמר עליך עד היום. שאמא שלך חזרה, איזה נס, אלוקים אתה גדול. חלב של אמא אחרי שנולדת, אחי, חלב של אמא. הגיע לאמא שלך חלב להעניק אותך בדבר הטוב ביותר בעולם. זו לא אהבה. נולדת יהודי, אתה שומע את השיעור הזה. אני לא שמעתי שיעורים כאלה בחיים שלי, שבורא עולם אוהב אותי. הפוך, איימו עליי, שהקדוש ברוך הוא כועס עליי. ואתם קיבלתם מתנה מבורא עולם, שאתם שומעים רב שמדבר אליכם במילים של אהבה. במילים של עידוד, במילים של חיזוק, מרים אתכם, לא מוריד אתכם. לא בגללי. כי אני לא רוצה, תודה רבה. אני לא רוצה שאתם תסבלו את מה שאני סבלתי, כי אני חושב שהקדוש ברוך הוא טוב. עכשיו תגידו לי, אני לא אעבור עבירה, אח יקר שלי, אני לא עובר עבירה, ויש לי משפט שאני אומר אותו קבוע, אני לא בוגד באבא, אני אוהב אותך, אבא, אני לא אעבור עבירות. אני לא אפגע בו. אם חס ושלום יבוא למישהו יציע לי, בוא קח 100 מיליון דולר. אל תניח תפילין יום אחד. אני צוחק לו בפרצוף, אחי, האהבה שלי לבורא עולם שווה אותך ואת 100 מיליון דולר שאתה מציע, אתה לא רואה אותך ממטר. אני אוהב אותו אהבת אמת, אני יודע כי הוא אוהב אותי. הוא נותן לי בלי סוף. הוא נותן לך בלי סוף, אחי. תפתח את העיניים ותראה. תפתחי את העיניים שלך ותראי את האהבה האינסופית. אני יודע שיש בנות שעברו גירושין. עברו משברים, עברו צלקות בנפש, אני יודע. אבל איפה כל הטוב? איפה האבא ואמא שלך שאוהבים אותך? איפה כל הטוב? כל הרגעים עם השמחה והאושר השתבח שמולד. איפה כל הרגעים הטובים שקיבלתם בחיים שלכם? אתם רואים את זה, אחים יקרים שלי? אני אתן לכם דוגמה לדבר. אני צריך לבניין הזה, שאתם רואים אותו, זה הוצאות מטורפות שיש פה. עוד בערך 5-6 מיליון שקל כדי לגמור את הבניין. אולי קצת יותר. רק איזה חלונות פה עכשיו שעושים בחוץ, תראו שמתחילים לעשות חלונות, זה מיליון ומיליון, בערך 1.3 מיליון, 1.5 מיליון שקל. שתי שואלת אותי אם אני יושן טוב בלילה. הרב פריאוף שואל אותי גם כן, הרב, אתה יושן טוב בלילה?
אני אומר לכם בוודאות, הכסף הזה יגיע. וגם אם אני פוגש בן אדם עשיר גדול, והוא אומר לי, לא, לא תורם לך, הוא תורם לי $10,000, שזה לא מספיק לכלום, אני לא דואג. אני לא צדיק. לא בא להגיד לכם שאני צדיק, אני אגיד לכם למה אני לא דואג. אתם יודעים למה אני לא דואג? ככה אומר חובת הלבבות. אתה יודע כמה כסף הוא שלח לי עד היום? בן אדם שבאת אליו פעם אחת, ביקשת ממנו צדקה, הוא נתן לך $1,000. פעם באה נתן לך $3,000. פעם באה נתן לך $5,000. $10,000. $20,000. $100,000. מיליון. 48 מיליון שקל, המבנה הזה שאתם רואים שאתם נמצאים בתוכו, עד התעלה. מה אני רוצה להגיד לכם? הוא כבר נתן לי 48, הוא הוכיח את עצמו באהבה הגדולה שלו למקום הזה, לעמך בית ישראל. זה אהבה אליכם. אני סך הכל שליח. זה אהבה אמיתית אליכם, שאתם תוכלו לשבת במקום יפה, שיהיה לכם זהב מול העיניים. מגיע לכם זהב מול העיניים. הקדוש ברוך הוא זיכה אתכם, אני לא רואה את הזהב, אתם רואים את הזהב. אתם רואים את הזהב, שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לכם כיף בעיניים. הוא כבר 50 מיליון שקל נתן. מה, הוא לא ייתן עוד 5 מיליון? אני כבר סומך עליו במאת האחוזים, כי הוא כבר הוכיח את עצמו אלפי פעמים. הוא הוכיח את עצמו אלפי פעמים. מהחלב שהגיע לך אצל אמא, החלב מגיע, אני רואה את זה, יואו, זה לא יאומן, זה לא יאומן, איזה גדול אתה. סימילאק לא יכולים לעשות חלב הם, אחי. בית החרושת של סימילאק, שהוא מצוין, למי שאין חלב הם וקשה לה, הסימילאק זה טוב, או מטרנה, אני לא עושה פרסומת, אני, מה שנתנו לה, אני באמת אין לי אינטרס אצלהם, אבל אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, כל המדענים בעולם לא מצליחים לייצר חלב של אמא, טיפה אחת של חלב של אמא. והוא שלח לך את זה כשהיית תינוק, נתן לך את האוכל המזין ביותר. ואתה יודע מה? עם החום של אמא. בצורה כל כך יפה, כל כך מחברת, כל כך אוהבת, אתה שומע את הדופק של אמא שלך. בתור תינוק, בייבי, ששמעת בבטן, כשהיית בבטן, שמעת את הדופק של אמא. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך עוד זמן קצת לשמוע את הדופק של אמא היקרה והאהובה. כל כך יפה, וכשהיית תינוק, דאגו לך והחליפו לך. הוא נתן, אתם יודעים שזו מתנה גדולה, שתינוק אוהבים אותו? נכון, אתה רואה תינוק חמוד, אתה בטוח כזה, אתה אישה רוצה לתת לו. תראו לכם שתינוק היה נולד מכוער כזה מגיל, אף אחד לא רוצה להסתכל עליו. מי יחליף לו חיתול? אף אחד לא יסתכל עליו. הקדוש ברוך הוא עשה אותם כאלה מתוקים, כדי שנרחם עליהם ונעזור להם ונשפר להם וניתן להם ונעשה להם דברים טובים. כי הקדוש ברוך הוא רצה שיטפלו בך בתור בייבי, בתור תינוק. כל שנייה ושנייה שאתה חי, אח יקר שלי, זה חסד השם. אוהב אותך אהבת אמת. כשאתה נוסע באוטובוס ומקבל מכה באחורה, מישהו נותן לך מכה על הגב, אתה מסתובב, יש שתי אפשרויות שתפרשן את המכה הזאת. אחד אוהב או אחד שונא. אם זה השונא שלך, אתה תחזיר לו מכה אחת אפיים. אם זה האוהב שלך, אתה תחבק אותו על אותה מכה. אתה תחבק אותו ותיתן לו נשיקה. לא משנה, אח יקר שלי, מה אתה עובר בחיים שלך. גירושין מכוערים שלצערי הרב, זה נהיה מכת מדינה. ניקור הורי, כואב לי הלב, כואב לי הלב לראות אמא שמנחלכת על האבא, או אבא שמנחלך על האמא. מה אתם עושים לילדים? מה אתם עושים לילדים? אני מבקש מכם, די! אל תרסו את הילדים, תוותרו! איך אפשר לוותר? איך אפשר לוותר? זה משהו שאמרתי בתשעה באב, אני חייב לספר לכם את זה. אני דיברתי בתשעה באב, רובכם לא הייתם פה, אבל דיברתי על אהבת חינם. לאהוב אהבת חינם. אהבה בלי גבולות, אחי. די עם השנאה. שנאה זה סתרה אחרה. כשאתה שונא מישהו, חס ושלום, כשאני חס ושלום שונא מישהו, הקדוש ברוך הוא בורח משם. הוא רוצה שלום. הוא רוצה שנאהב אחד את השני. שנכבד אחד את השני. שנפרגן אחד לשני. הוא רוצה שלום. הקדוש ברוך הוא רוצה שלום, אהבה ואחווה, שלום ורעות. שלח לי אחד מסר. תקשיבו לי, נשמות טהורות שלי, אני לא רוצה שהקדוש ברוך הוא יביא לכם קשיים. אם אתם רוצים שהקשיים לא יהיו קשיים, תלמדו לקבל אותם באהבה. תקשיבו טוב, חידוש נפלא. בבוקר התקשר אליי בן אדם ואמר לי, הרב, שמעתי את ההרצאה שלך אתמול, בתשעה באב, בליל תשעה באב. התחזקתי מאוד. אבל יש לי שאלה. איך אני יכול לאהוב בן אדם שמדבר עליי לשון הרע?
איך, ושלחה לי אימייל, אישה, גרושה, שבעלה, היא טוענת כך, אני לא יודע, התעלל בה רגשית, ועד היום הוא מתעלל בה עם הילדים. היא אומרת לי, כבוד הרב, איך אני יכולה לאהוב אותו? איך אפשר לאהוב בן אדם שמרע עליך, חס ושלום? ולהגיד גם זו לטובה. זה קשה מאוד. אבל אני אגיד לכם חידוש, אם תזכרו אותו, אם תזכרו אותו, הרב שמואל היקר, שחררת. 800 טון מעל הצוואר שלך. תשמעו מה אומר רב חיים שמואלביץ. ותלמדו מזה לחיים האישיים שלכם. מי שלא יקשיב לי עד עכשיו, מאיזושהי סיבה, אני מבקש עכשיו, תקשיבו לי, זה יעשה לכם טוב בחיים שלכם. ויחן ישראל נגד ההר. היה פעם אחת בהיסטוריה שעם ישראל היה בשלום. מתניה היקר, פעם אחת בהיסטוריה שעם ישראל כולו, ללא יוצא מן הכלל, אחד, אגרוף אחד, מאוחדים. בעמד הר סיני. אומרת התורה הקדושה, ויחן ישראל נגד ההר. שואלת הגברה, למה כתוב ויחן? למה לא כתוב ויחנו? הם היו הרבה, לא אחד. למה ויחן ישראל נגד ההר? מלמדת התורה כאיש אחד, בלב אחד. ויחנו ישראל תחת ההר, כאיש אחד, בלב אחד. כולם, לא משנה איזה כובע, איזה שטריימל, איזה קסקט, לא משנה איזה עדה, ספרדי, אשכנדי, ליטאי, חסידי, לא משנה הכי כלום. לא משנה מי אתה, מה אתה, איפה אתה. כולם, כולם ללא יוצא מן הכלל, מחבקים אחד את השני ואוהבים אחד את השני ולא מדברים לשון הרע. שואל רב חיים שמואלביץ, איך זה יכול להיות? זה לא הגיוני. זה לא הגיוני ששלושה, ארבעה מיליון בני אדם, אין ביניהם סכסוכים? רצו לבוא לילדין תורה, שני אנשים רצו לבוא לילדין תורה. שאלתי על מה הוויכוח, אמרו לי על 2,000 שקל. אמרתי, קח 2,000 שקל, מה אתה בזבז לי את הזמן? אתם רבים על 2,000 שקל, תן לו את ה-2,000 שקל, גמור את הסיפור. לא היו אנשים שרבו על חנייה. על החמור, מכניס אותו לחנייה, מוציא אותו מהחנייה. אכל עם החמור, אכל לי את העגבניות, לא אכל לי את העגבניות. מה? לא היה אחד שרב, שלא רב עם חמתו? כאילו, לא הייתה חמה מעצבנת אצל אף אחד בבית? 3 מיליון בני אדם, וכולם הסתדרו עם חמתה. לא הייתה אישה או גבר מעצבנים אחד את השני, כאילו, זה נראה לך מציאותי? כולם, מילה, אבוי, אני לא אשתבח שמול העד, יש את חייל מימצא וישר עלו, יחיד על דג ולמיר ואווה, ירח לגברה רבה, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, ישר עלו שירים, עושה לו מעולת, והילדים מוחאים כפיים להורים, איזה אהבה יש ביניהם. לא היה אחד שקצת מדי פעם קפקפים, משהו, זריקות, מחוותות, משהו. אומר, זה לא יכול להיות. תראו מה הוא מתרץ. תקשיבו טוב. מתי אפשר להגיע לאהבה ושמחה? רק על ידי אמונה. מה האמונה? שימו לב. לפעמים נגזר על בן אדם חצי שנה בגבס, שברת, שתשבר לו חס ושלום הרגל, חצי שנה בגבס. נגזר עליו גזרה, שהבן אדם הזה חס ושלום יהיה חצי שנה בגבס, מקלחת, עם ניילון, עם בלגן, סיפור שלם, סיפור מהסרטים. והוא מתפלל לבורא עולם, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות בריא, לפני שהוא קיבל את המכה ברגל. הוא עשה צדקה, נתן לבי העומר 10,000 שקל צדקה, הקדוש ברוך הוא אומר, וואו, הוא עשה צדקה. אני חייב לבטל אותה גזר דין, אבל מגיע לעונש. הקדוש ברוך הוא לא מבטר. הוא סולח, מי שבקש סליחה. שתדעו, כתוב בגמר, הקדוש ברוך הוא לא מבטר. הוא ערך הפיים. הוא יחכה, שתחזור בתשובה. אתה יודע למי הוא מבטר? מי שביקש סליחה. ביקשת סליחה? מותק שלי אתה. ביקשת סליחה, לא תשוב לכסלה, אמרת, אני לא עושה יותר את העבירה הזאת, אתה בעל תשובה אמיתי. לך, הקדוש ברוך הוא מבטר, אבל מי שלא מבקש סליחה, הוא לא מבטר לו. צריך לבקש סליחה, לדעת לבקש סליחה, עוד מעט על סליחות, בקשה סליחה מבורא עולם. אחים יקרים ואהובים שלי, יושבים בבית דין של מעלה ואומרים, מה נעשה עם הבחור, נגזר עליו חצי שנה בגבס. אבל הוא נתן צדקה, הוא עשה מעשה טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, השתבח שמולד, נהפך לו את הגזר דין. נהפך לו את הגזר דין. מה זה נהפך לו את הגזר דין? במקום חצי שנה בגבס, ניקח לו 10,000 שקל מהארנק, וה10,000 שקל יחפרו לו על החצי שנה בגבס. פעם אחד בקהל אמר לי, הרב, הוא מעדיף חצי שנה בגבס מאשר 10,000 שקל. לזה אני לא יכול לעזור כבר.
בא אליו חבר, תקשיבו טוב, או שמדבר עליו לשון הרע. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה יודע מה נעשה עם הבחורצ'י כזה? במקום חצי שנה בגבס, מישהו ילחלך עליו לשון הרע בוואטסאפ, יפתח עליו בצורה לא יפה, חס ושלום, חס ושלום, על ידי שהוא יפתח עליו בוואטסאפ בלשון הרע, אני אבטר לו על החצי שנה בגבס, הוא יהיה בריא ושלם לעבודתו יתברך. לפני מעמד הר סיני, עם ישראל ראה זה אלי וענווהו, אלוהי אביו והרוממנו. אומרת הגמרא, ראתה שפחה על הים, שלא ראה יחזקאל בן בוזי. ראתה שפחה על הים, ראו שפחה על הים, שלא ראה יחזקאל בן בוזי. כלומר, הם ראו איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. תקשיבו טוב לסיפור, אמיתי. אמיתי. ותראו איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ביביע עומר הישן, יש שני מבנים, אחד קטן, אחד גדול. אחד הקרוון הקטן ואחד הקרוון הגדול. תקשיבו טוב מה קרה כשבנינו אותו. אנחנו קלינו קרוון קטן והנחנו אותו. כמובן שהוא לא היה מספיק. בנינו קרוונים, עוד שלושה קרוונים. מישהו בעירייה, אני יודע מי זה, פשוט שם עלינו עין. החליט להתנכל בנו מקסימום שאפשר, לרדת לחיינו. תקשיבו טוב, אחים יקרים שלי. בבוקר מגיע פקחים, יסמניקים, עוצרים את כל הפועלים הערבים. אני בא אליו, אומר לו, אחי, זה בית כנסת, נשמה, מה אתה עושה, בן אדם? אני גם לא בונה משהו שלא היה. לפני כן היו קרוונים של העירייה, היו פה קרוונים כבר. אני סך הכל בונה קרוון. לבית כנסת אין מקום להתפלל, תן לנו להתפלל, אחי. לא, מישהו בעירייה כבר שם עליכם עין, אתם לא תבנו. אחי יקר שלי, למחרות הבאתי את כל הפועלים בחזרה. ממשיכים לעבוד. עוד פעם, יסמניקים, אזיקים, לוקחים את הפועלים, עוצרים אותם, שולחים אותם חזרה הביתה. עוד פעם למחרות, אני למדתי חובת הלבבות אז, 5 שעות ביום. אין עוד מלבדו. לכו לעבוד. בנינו את המבנה על הפעם ועל חמתם של כולם. בסוף, מרוב שהם היו כועסים עליי, הם הזמינו אותי לבית משפט. רב בישראל עומד בבית משפט בבני ברק על אבון אחד שבניתי בית כנסת. בלי חריגות, בלי כלום, הכל בסדר. רק בניתי בית כנסת שלא התאים לאיזה מישהו בעירייה, שם עלינו עין, רצה להוריד אותנו. אבל כל הזמן ידעתי. דבר אחד. תקשיבו טוב, אחים יקרים שלי. כל הזמן ידעתי דבר אחד. זה לטובתי. זה לא נעים לעמוד בבית משפט וקוראים לך הנאשם, מודה באשמה או לא מודה באשמה? אני אומר לו, אני מודה באשמה, שבניתי בית כנסת. השופט לא רואה את זה במטר, לא, בלי שטיפת רחמים. אישית עליי כנס של 8,000 שקל, עוד על תנאי, למשך לא יודע כמה שנים, אני עדיין על תנאי, לא על תנאי, אני לא יודע אם אני עדיין על תנאי, אבל מה שנקרא, שילמתי, תבינו, תקילים 8,000 שקל. אבל קיבלתי את זה באהבה. הקדוש ברוך הוא ראה שקיבלתי באהבה, הוא שלח 50 מיליון שקל כדי לבנות את הבניין הזה. יש פה מסר חשוב שאני רוצה להעביר לכם. אהבה, אהובה, תקשיבו לי בבקשה. בנות יקרות, זה יכול לשנות לכם את החיים. את התפללת לבחור צדיק. אני בטוח. התפללת לבחור טוב. אני בטוח. אתה התפללת לאישה צדיקה. התפללת להרוויח בלוטו 30 מיליון שקל. לא משנה, כל אחד והתפילות שלו. יצחק היקר, התפללת להיות תלמיד חכם. להיות מזכה הרבים. אחים יקרים ואהובים שלי. לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר, השטן אומר לקדוש ברוך הוא, למה תיתן לו? הוא לא נאמן לך. הוא לא נאמן. הרי השטן כל הזמן מקטרג עלינו. הוא נחלך עליך, אחי. מתניה לא נאמן, חס ושלום. מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? בוא נבדוק אותו. ניתן לו פגישה
לא מוצלחת בעליל. נבאס אותו חס ושלום. אומר השטן, ריבונו של עולם, הוא לא יעמוד בניסיון. הוא לא יעמוד בניסיון, הגבר הזה שמדבר איתך, ותן לי, תן לי, תן לי, תן לי, תן לו ניסיון קטן והוא נופל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תראה, הוא יעמוד בניסיון. הוא יקבל את זה כמו גבר אמיתי, כמו גיבורה אמיתית. ואז הקדוש ברוך הוא בעצם, בזכות הניסיון שעמדת, הוא יפתח לך את מה שאתה ביקשת. מה הניסיון? אל תבגוד באבא. תגיד, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, גם זו לטובה. יצאת הכי גבר בעולם. מקבל עליי באהבה את הכאבים. לא רוצה יותר כאבים. לא רוצה יותר כאבים. אבל מה שנתת לי, אני יודע שזה לטובתי. אומרת הגמרא, האיסורים יעלמו לך. האיסורים יעלמו לך. כי השטן נכנע בפניך. הכנעת את הכוח החזק ביותר בעולם, המשחית ביותר בעולם, את השטן בכבודו ובעצמו. מילה אחת, משפט אחד שאמרת, גם זו לטובה. כשאתה אומר את המשפט, גם זו לטובה, השטן נופל מהכיסא, אין לו יותר מה להגיד. בורא עולם אומר לו, תראה את הבן שלי, ניצח אותך. קשה לך עם אשתך? היא באה בטענות יותר מדי, תגיד גם זו לטובה, תשתוק, תגיד תודה רבה שיש לך אישה בבית. גם את זה לא מגיע לך. תגיד, גם זו לטובה, אתה תראה שהיא תתהפך עליך. יש סיפור על הארי הקדוש, סיפור אמיתי. הייתה אחד אישה רעה, הגמרא אומרת, מי שיש לו אישה רעה, אני מקווה שלכם לא יהיה נשים רעות, אבל כתוב בגמרא שמי שיש לו אישה רעה, לא רואה פני גיהנום. לפחות נחמה אחת יש לו, הוא קיבל אותה פה. ככה כתוב בגמרא. אחד היה לו אישה, השתבח שמו לרעד, אני אומר שגם הוא כנראה לא ידע להתנהג אליה, לא יכול להיות שהיא הייתה רעה כזאת. אבל הייתה לו אישה, השתבח שמו לעד, שהייתה כל מטרתה בעולם, כל רצונה ומאווייה ומשאלותיה, זה להוציא לו שערה שערה עם פינצטה. פשוט מאוד להציק לו, להרע לו. מה הוא לא היה עושה? אומרת לו, אתה רשע מרושע, עוכר ישראל, תללים תללם, תללם תללם. טוב, היה צדיק גדול בדור, רבנו הארי, רוח הקודש. כמו נביא הוא היה. הוא הלך לרבנו הארי, אומר, רבנו, מה אני אעשה? תראה איזה אישה כאילו אלוקים נתן לי. כביכול הוא בא בטענה על הקדוש ברוך הוא. אמר לו, רבנו הארי, תשתוק, תגיד תודה, זה התיקון שלך. זה התיקון שלך. בגלגול שעבר קיבלת אישה צדיקה והתנהגת אליה כמו בדבחת דיווני, והתנהגת אליה בצורה הכי מגילה שבעולם. תשתוק, תקבל את זה באהבה. זה התיקון שלך בעולם. חזר הביתה. מבסוט, אמר, השתבח שמך לעד, עכשיו הבנתי, זה התיקון שלי, נתמודד איתו. אשתו רואה אותו מחייך, אומרת לו, מה אתה מחייך? על מה החיוכים? לא, לא חשוב, לא חשוב? דרבלה, כדאי לך להגיד עכשיו, לפני שאני אוציא את זה ביסורים קשים, שפוך, שפוך, תגיד. הוא אומר, תשמעי, אני, קשה לי המצב הזה איתך, שאת כל הזמן ככה עושה לי. הלכתי לרבנו הארי, הוא אמר שזה התיקון שלי. בגלגול הקודם התנהגתי אלייך בצורה מחרידה, והתיקון שלי לקבל את זה בחזרה. הבנתי, זה התיקון שלי, שמח, השתבח שמו לעד. פתאום הוא קם בבוקר, אשתו אומרת לו, בוקר טוב. נשמה שלי, להכין לך מיץ תפוזים סחוט? מסתכל עליה, אומר. שוב, בטח רוצה לשים לי רעל, איזה מיץ תפוזים זה פה? אומר, כן אשתי, וואלה, הגיש לו מיץ תפוזים. הוא שותה את המיץ, וואלה, אין פה רעל אחי, הוא בריא. עושה לו טוסטים, ארוחת צהריים, אושפולו, קבבים, סטייקים, ארוחת ערב, פנקייקים. ומה קורה פה אחי? וואלה, בונה, רבנו הארי נראה לי עשה משהו. אבל הוא התחיל לפחד. אמר, אני לא אעשה את התיקון שלי בעולם הזה, אם ייקח תכבד אותי, איפה אני אסיים את התיקון שלי בעולם הזה? הלך ישר לרבנו הארי. קודם כל הוא שאל אותה, תגידי, מה קרה? אומרת לו, גן עדן אצלי אתה לא תקבל. גן עדן אצלי לא תקבל. אני אעשה לך פה גן עדן שלמעלה יהיה לך כזה גיהנום שלא ראית בחיים שלך. אוי, איזה אישה השתבח שמו לעד. האו נבעל, הלך לרבנו הארי. אמר לו, רבי, רבי, רבי,
מה אני אעשה, מה אני אעשה עם הגברת? תראה, היא התהפכה עליי, היא מתנהגת יפה. אמר לו רבנו הארי, ברגע שעמדת פה וקיבלת את הדין באהבה, נתבטל מעליך גזר הדין בעולם העליון. ומהיום אשתך תכבד אותך. כי קיבלת את הדין באהבה, יצאת גבר. נשמות תאורות שלי. אלוקים רוצה לתת לכם מתנה, ולפעמים הוא נותן לך טסט. פעם איזה מישהו לכלך עליי, לצערי הרב, הלא עוול בכפי. דיבר עליי לשון הרע. באותו יום קיבלתי טלפון מרדיו קול ברמה. הרב יגאל כהן, שלום עליכם. אנחנו רוצים שיהיה לך תוכנית שבועית קבועה אצלנו ברדיו. אם יש לי משהו שאני אוהב הכי הרבה בעולם, כמובן אחרי הקדוש ברוך הוא, ואשתי רעייתי ששומעת אותי כמובן וזה, אני צחק. אם יש משהו שאני באמת אוהב בעולם, וזה זורם לי, זה לזכות את הרבים. באמת. זה מתנה שהקדוש ברוך הוא מפנק אותי. כשאני מקבל טלפון מרדיו קול ברמה, ואומרים לי, יש לך תוכנית שבועית שאתה מגיע ל-100,000 מאזינים, 50,000 מאזינים, 30,000 מאזינים, אחי. שומעים אותי בדברי תורה, אחי, אתה יודע איזה מתנה זו מבורא עולם? מישהי לכלכה עלייך? שלחי לזר פרחים. את יודעת למה? כי אם את תקבלי את זה באהבה, תוך חודש את מוצאת את זיווגך, אמרו לך משורש ישמתך. מי שרוצה להתחתן עוד חודש, מי שרוצה עוד שנה, עוד שנה, אבל מי שרוצה עוד חודש, תוך חודש את מוצאת החתן שלך. זה מה שקרה. במעמד הר סיני, עם ישראל ראה את ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, והבינו, אין בן אדם שעושה רע בעולם, אחי. אין רע בעולם. יש קודש בריך הוא אחד, השתבח שמו לעד, שעושה רק לטובתך, נשמה טהורה שלי. בבקשה מכם, שני דברים אני מבקש מכם. שני דברים אני מתחנן אליכם. אל תפקפקו באבא שלכם. זה בגידה. זה בגידה, אחי. אתה מפספס את המטרה, השטן חוגג כשאתה אומר למה. למה לא התחתנתי? השטן מוחא כפיים, אומר ניצחתי. תודה רבה שלא התחתנתי, זה לטובתי שלא התחתנתי, השטן נופל מהכיסא ובורא עולם מוחא לך כפיים. מי אתה רוצה שינצח שם למעלה? מי? זה שאוהב אותך כל כך, או זה שחס ושלום מחפש את הרע שלך, השטן מכבודו בעצמו. הוא עושה את העבודה שלו, אני לא כועס עליו, זה התפקיד שלו. אני רוצה שבורא עולם ינצח במלחמה הזאת. אתה קשה לך, אח יקר שלי? קרא ברך. פיזית תקרא ברך לפני השם יתברך. בלילה שאף אחד לא רואה אותך, אחי, שלא לא ישחקו עליך. תקרא ברך. גם ישפזו אותך, אם תראו אותך, עכשיו מתחיל לדבר פה לאוויר, כן? קרא ברך, אחי. לפני בורא עולם, השם, אני מקבל עליי באהבה, אני יודע שהכל לטובתי. אני לא מערער אחריך, ריבונו של עולם, כואב לי, אני אוהב אותך, אהבת נפש. אני אוהב אותך, בורא עולם, אהבת נפש, אני אוהב אותך. ואני צועק לו, בורא עולם, אני אקרב את בניך, אני אחזיר בתשובה, אני אעשה כל מה שטוב לך, לקרב את בניך לעבודתו יתברך, על כל הטוב שנתת לי כל החיים, על כל המתנות הגדולות שנתת לי כל החיים. איך אפשר לא לאהוב את אבא, שאוהב אותנו כל כך הרבה? איך אפשר לא להחזיר לו אהבה? בקשה ראשונה, תגידו הכל טוב, הכל לטובה, אח יקר שלי. גם מי שעבר גירושים קשים, גם מי שעבר חס ושלום משברים, גם מי שחס ושלום נולד לו, הייתה שם אישה בבית החולים מסכנה באה אליי, היא נולד הילד, בעוונות הרבים, תסמונת דאון. בוכה, איך אני אנחם אותה? ואני אומר לה, זה ילד מתוק, זה ילד, הוא יגדל, הוא יהיה ילד מקסים ונשמה טובה, אבל היא בסמדמתה הלחייה. אחים יקרים שלי, תיכנה בפני בורא עולם. אח יקר שלי, יש לך חלום שלא הגשמת, אני אומר לך, אני אומר לכם מתוקים שלי, חלומות שלא הגשמתם, תורידו את עצמכם כלפי בורא עולם. תגיד לו, אבא שבשמיים, הכל לטובתי, הכל לטובתי, הכל לטובתי, אני מקבל את זה באהבה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, בוא אני ארים אותך, בייבי שלי. בוא נשמה תאורה שלי, אני אגיע אותך לגבעים, כי אתה הוכחת לי נאמנות. אם אני אהיה חבר שלכם יום אחד, ואני מקווה שזה יקרה,
אני מזהיר אתכם בדבר אחד. אל תפגדו בי לעולם, כי אני לא אבגוד בכם לעולם. אני נאמן. מציעים לי הרבה כסף, לך בבחירות, לפה, לשם, אחי. אני לא רואה ימין שמאל, אני נאמן. מי שעשה איתי חסד, מי שעשה איתי חסד בחיים שלי, אני אפר לרגלם, אני אעשה בשבילו הכל. לא משנה, אחי, מה זה יקרה. אני אתן לך בתור חבר שלי, את המקסימום שאלוקים נתן לי בנשמה, אני אתן לך, אחי. ואתה יודע מה הכי חשוב? הרב שלום גורג'י, האהוב שלי. אתה יודע מה הכי חשוב? שגם אם אני אראה אותך, עושה את הטעות הכי חמורה בעולם, אני אשאר חבר שלך. בשביל זה יש חברים. ואני אומר את זה גם לאשתי. אני לא אשכח לה את השנים הטובות, את כל השנים שהיא עמדה אחריי. כל היום, גם היום היא עומדת אחריי. לא אשכח לה את זה לעולם. לא אשכח לה את זה לעולם. במילים אחרות, אח יקר שלי, אל תבגוד באבא שלך שבשמיים. בורא עולם השתבח שמול העד, נתן לך כל כך הרבה בחיים. כל כך הרבה נתן לך נשמה טהורה שלי. אל תבגוד בו. אתה יודע מה הבגידה בבורא עולם? כשאתה לא נכנע, אתה אומר לו, למה אבא? אתם חושבים שקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לכם רע? אם אני יש לי דמעות בעיניים שאני שומע על בחור שכואב לו, שאין לו פרנסה, שהוא רוצה להקים בית נאמן בישראל, תאמינו לי, אחים יקרים, אני נוסע שבוע הבא לחופש, אני פשוט, הנפש שלי כבר כבדה. אני כבד לי, כבד לי על הנשמה, אני אומר לכם באמת, אני לא מתלונן. אני מרגיש שאני כבר לא יכול להכיל את הצרות האלה, אני חייב קצת לנוח. ואתם יודעים מה אני צריך לנוח? לא מכלום. כיף לי איתכם, תענוג לי, רק מהצרות. כמה אני יכול לשמוע על צרות? אני לוקח ללב, אחי. זה מכביד לי על הנשמה, לשמוע על בן אדם, על אישה גרושה עם ילדים, שאין לה מה לאכול בבית, אחי. זה מכביד לי על הנשמה. אני גם לא יכול לעזור, אני מספיק כסף לעזור לכולם. אני גם לא יכול לעזור לאותו בן אדם שטבע בבריכה, בחור שטבע בבריכה, שהוא נמצא עכשיו בקומה. ובא עם החברים שלו, ואתה יודע, תתפלל עליו, אני מתפלל עליו, אח יקר שלי, אבל אני מוגבל, הכאב הזה, בסופו של דבר, נכנס לי לתוך הנשמה, אני בן אדם רגיש. אם לי כואב ככה, כמה לבורא עולם כואב? אתה חושב שבורא עולם רוצה שתבכה? אתה חושבת שבורא עולם לא בוכה איתך כשאת בוכה ומורידה דמעה? לכן אני אומר, אל תבכו ואל תתלוננו, כי בורא עולם בוכה איתכם ביחד. תהי אישה שמחה ומאושרת, כי בורא עולם יהיה שמח איתך ביחד. אל תפקי. שמעת? אל תפקי ואל תתלונני. רק תודי ותשבחי את בורא עולם על הטוב, ובעזרת השם בזכות זה יהיה לכם טוב. אחים יקרים ואהובים שלי. אני באמת באמת מבקש מכם. זה אחד השיעורים הכי חשובים שנתתי בחיים שלי. אני נותן לך, באמת, אני מוציא את מה שיש לי בתוך הנשמה פנימה. אני באמת מאמין באמונה שלמה. שמי שברא אתכם, אוהב אתכם, אהבת נפש. הוא לא יעזב אותך לעולם, אח יקר שלי, אל תפחד מכלום. רוץ, ילד, רוץ. זה משפט ששמעתי פעם, כמה פעמים בחיים, שאבא אומר לילד שלו, רוץ ילד, אני מאחריך. רוץ, אח יקר שלי, אלוקים מאחריך. השם מאחריך, הוא ירוץ איתך לאורך כל הדרך, הוא לא יעזב אותך לעולם. תדע שהוא אוהב אותך, אח יקר שלי. ואם יש לך הרהורים אחריו, תיכנע. אל תיתן לאגו שלך לעמוד מול בורא עולם. תיכנע בפניו, אחי. אל תבגוד בחבר הכי טוב שלך. אל תבגוד בו לעולם. תהיה נאמן אליו. זה כל כך יפה להיות נאמן, אחי. זה כל כך יפה לפגוש חבר אחרי 30 שנה. יש חברים שלא דיברתי איתם 20 שנה, והם מתקשרים אליי ושולחים לי, הרב, אל תצנן אותי. אחרי 20 שנה שלא ראיתי אותו, הוא אומר לי, הרב, אל תצנן אותי. הוא חושב שאני אסנן אותו. אני לא מסנן אף בן אדם. אם אני לא יכול לענות, אני לא יכול לענות. מישהו עכשיו שולח לו יודע, אני יכול לענות לו? אני לא יכול לענות. אני חוזר הביתה, יש, גם בלילה, אני פוגש פה אנשים, עד שאני מגיע הביתה באחת וחצי, אחת, שתיים לפעמים. אני משתדל לעזור למי שאני יכול לעזור. לענות למי שאני יכול לענות. אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, שני דברים אני רוצה שתחזרו היום הביתה. את הסיפור של רבנו הארי, עם הגברת הזאת. תזכרו אותו. ברגע שהוא קיבל אותו באהבה, הכל נגמר לו. הכל נפטר. פתר לו את כל הבעיות בחיים. תראו טוב. תאמינו באמונה שלמה שהשם יתברך אוהב אתכם. כי הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם אהבת אמת.
אחים יקרים ואהובים שלי, יש לי הרגשה שאנחנו יכולים לעשות מהפכה בעם ישראל. יכולים לעשות מהפכה אמיתית בעם ישראל. באמת לקרב את כל ישראל לאבינו שבשמיים. במדיה, בדרך השיעורים. צריכים את עזרתכם. להפיץ את התורה, לפתוח קבוצות, לשלוח סרטונים, לחזק עוד יהודים בעם ישראל.